חבר'ה, בהמשך לסרטון הקודם של האונטוריף, אנחנו עכשיו הגענו לדנבר קאט. חבר'ה, הדנבר קאט זה היהלום של הסטייקים. כדי להגיע לדנבר קאט, אתה צריך ללטוש אותו מכל הצדדים, לעבוד עם הדנבר קאט, לנקות אותו, עד שאתה מגיע לרמה של הנתח מוכן לעבודה. חבר'ה, דנבר קאט זה אחד הסטייקים הכי חזקים והכי טרנדים היום שיש בשוק. הדנבר קאט הזה במיוחד מיועד לסטייקים, מיועד למחבת, מיועד לנינג'ה. אני אראה לכם פה קודם כל את החתך של הבשר. תראה איזה יופי של בשר. ואם אנחנו פורסים בצורה כזאת, עכשיו גם הדנבר יש לו בעיה. עד כאן אני חותך בצורה כזו, ואז אני עובד לפי הסיבים. בסיבים כאן עד פה הסיבים הלכו בצורה כזו, צריך לשים לב. ובדנבר ההמשך שלו, הדנבר עובד בצורה כזו. כלומר, אם אני חתכתי פה את היופי הזה ככה, כאן אני מתחיל לחתוך עוד פעם בצורה הפוכה כדי לקבל את כל השיוש של הנתח ולא לעבוד הפוך. עכשיו, אם הייתי חותך בצד השני, תראה מה ההבדל. רואים שהמרקם כאן התחיל להשתנות, לעומת כאן מרקם יפה, שלם, כל המרקם